אני באתי מחוט השרון, מבית מוגן אני עכשיו גרה, וקודם אני באתי מגבעתיים. אבל מאיזו ארץ את? נו, מה דתך? שולה, איפה נולדת? נו, אני מבינה. תגלי לנו. נו, מפולין. מפולין, מאיפה? מלבוב. מלבוב. ואילנה מקרקוב. ואני מקרקוב. ואת מקרקוב. ושתיכן הייתן על האונייה שעה ראשון. אני זוכרת טוב מאוד. תספרי, אילנה, מה את זוכרת? אוי, אני זוכרת טוב מאוד את העלייה שגרנו בבוליאסקו, ופתאום... גרתם שם בווילה. אבל עד בקבוצה של קרקוב. של קרקוב, כן, בדיוק. ואנחנו באנו ישן מפולין דרך... דרך גרמניה ואיטליה, עד לבוגיאסקו. וקבוצה שלנו הייתה באמת 80 איש שחדר בבוגיאסקו. ומתוך 80 איש, אז היו 33, נגמר לי או 2, יתומים מבית יתומים של ביליץ, ביליץ של בובילסקו. ואנחנו לקחנו אותם. והיינו יחד, ועלינו יחד. לדבוננו, הרבה מאוד מכבר אינם. בכלל, הקבוצה לא הייתה הומוגנית. היו פרטיזנים, היו אנשים שברחו מצבא אדום, אך היו אנשים ממחנות. הילדים היו ממחנות. וגם כן היו אנשים ממחנות.